בבוקר כיף לי ללכת לבית הספר, אני כל יום זה אצלי כמו חוויה וכיף לי. בית הספר הוקם לפני כ-9 שנים עם 9 ילדים, וברוך השם היום כבר יש מאות ילדים שבאים כבר בכל הסביבה של מודיעין, מכבים, רעות, לפיד, מבוא מודיעין, חשמונאים. כל הזמן בבית, אני כל הזמן לא יודעת כמה טוב הם, ואני מה זה אוהבת את הבית ספר. כל ילד בשבילנו הוא פשוט עולם. אנחנו ראשית לומדים את הילד, מה המעלות שלו, במה אפשר להעצים אותו, ובמה שאנחנו חושבים שאפשר להעצים אותו, בזה הצוות היקר שלנו משקיע. יש כל כך הרבה דברים מיוחדים בבית ספר שאני לא יודעת מאיפה להתחיל. הראשון הוא היחס החם של המורים, היחס המדהים של ההנהלה. אין פה מעמדות, הם מרגישים ממש כחלק מהילדים, וזה מה שמאוד חשוב. גם רמת הלימודים פה מאוד גבוהה. הילדים באים בשמחה, גם כשהם חולים הם מבקשים ללכת. אני בתור ילדה כשהייתי חולה התחננתי להישאר בבית. פה גם עם חום הם אוהבים לבוא לבית ספר. אין מילים, באמת. האינטימיות והמשפחתיות גם בכיתה, גם בקרב ההורים, גם בקרב צוות המורים, אין לזה תחליף. אנחנו, בתור צוות בית הספר, רואים בכל ילד את העולם הגדול שבו. ולכן מנסים, וברוך השם די גם מצליחים, לתת לכל ילד את מה שהייתי רוצה שיתנו לילדים שלי. This is actually just my first year. And when I was trying out for the school, I saw that it was a very good school and I liked it a lot. And I couldn't wait to come here the next year. לי כמנהלת מאוד חשוב לי היחס החם והאישי של המורים כלפי הילדים. עושים לנו המון. הם עושים לנו הרבה, והם עושים את זה בשמחה. ילד בלי חום ואהבה היום לא יכול להתקדם לשום מקום. בבית ספרנו יש חוגי העשרה, לימודי אנגלית מכיתה א', רמת לימודים מאוד גבוהה, יותר מתוכנית הליבה שמשרד החינוך דורש, יום לימודים ארוך. כל חודש יש לנו פעילות כזה, ויש לנו הרבה יותר. הם ממש מפרגנים לנו וטוב. השנה היה לנו כמה חידונים. בחידון על התנך האזורי של כל בתי ספר במודיעין, זכינו מקום ראשון, שלישי ורביעי עד כיתה ו', ומו' ומעלה זכינו מקום שני ושלישי. בחידון על הלכות חנוכה שהיה באזור, אז זכו מקומות ראשון, שני, שלישי, כולם היו מבית הספר למען החי. אני ניצב כאן ומאחוריי יש שלט, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. וזה אחד הדברים המאוד מאוד מאפיינים את בית הספר, אהבת הבריות, ודרך אהבת הבריות לקרב לתורה, שהיא האור הגדול. בבית הספר הזה יש רוגע, יש שקט, ילדים לא מרימים ידיים. אתה רואה את השלווה, האווירה הפסטורלית מהרגע שאתה נכנס לבית הספר, עד הרגע האחרון שאתה יוצא, כולם רגועים, כולם אוהבים. ייחודיות בית הספר נמצאת גם בהורים, אשר ברמה אקדמית גבוהה, רופאים, רואי חשבון, עורכי דינים, אנשי הייטק. כמו כן יש הורים שבאים מקנדה, אמריקה, לונדון וצרפת, וזה אומר שהבית הספר הוא רב ססגוני שיש בו בכל קצוות הקשת היהודית בעולם. הבית ספר פשוט מקסים, יש לי מילים רק טובות. זה בית ספר חינוכי, בית ספר קטן, עם מנהלת מקסימה, סגן מנהל מקסים. הבית ספר מתפקד מעולה. אני ממליצה לכולם להגיע לכאן. אני אוהבת הבית ספר הזה.